במהלך חסר תקדים, אוניברסיטת רייקמן קיבלה אישור להקים את בית הספר הפרטי הראשון לרפואה בישראל. זהו צעד משמעותי שמסמן שינוי מהותי בנוף החינוך הרפואי בארץ. ההחלטה הזו מסמנת שינוי משמעותי בחינוך הרפואי בישראל, שנשלט עד כה על ידי מוסדות ציבוריים. בית הספר החדש יציע תוכניות לימוד מתקדמות, טכנולוגיות חדישות, וגישה חדשנית להוראה. תומכים משבחים את הפוטנציאל של המהלך לטפל במחסור ברופאים בארץ, במיוחד באזורים פריפריאליים שבהם יש מחסור חמור בכוח אדם רפואי. הם מאמינים שבית הספר החדש יוכל להכשיר דור חדש של רופאים מיומנים ומסורים. בעוד שמבקרים מביאים חשות לגבי נגישות ועומס על המשאבים, הם טוענים כי הכנסת גורם פרטי עלולה להוביל להגדלת הפערים החברתיים והכלכליים במערכת הבריאות. הצלחתו של מהלך זה עשויה לסלול את הדרך ליוזמות דומות ולעצב מחדש את החינוך הרפואי בישראל. אם בית הספר יצליח, הוא עשוי לשמש מודל לחיקוי עבור מוסדות אחרים. התפתחות זו ראויה לציון לאור היסטורית ישראל, המעניקה עדיפות לבריאות הציבור ולחינוך הציבורי. מאז הקמת המדינה, ישראל השקיעה רבות במערכת הבריאות הציבורית שלה. הכנסתו של גורם פרטי מעלה שאלות לגבי הדינמיקה המשתנה בין המגזר הציבורי לפרטי. האם המהלך הזה יוביל לשיפור כולל במערכת הבריאות, או שמה יעמיק את הפערים הקיימים? ההשלכות של מהלך זה יזכו למעקב צמוד מצד גורמים שונים בארץ ובעולם. מומחים בתחום הבריאות והחינוך יעקבו אחרי התפתחות המהלך והשפעותיו. ההשפעות חורגות מעבר לתחום החינוך ונוגעות בנושאים חברתיים רחבים יותר. המהלך עשוי להשפיע על מדיניות הבריאות, על שוויון הזדמנויות, ועל החברה הישראלית כולה. תומכי המהלך טוענים כי בית הספר הפרטי לרפואה עשוי להקל על המחסור ברופאים בישראל. הקמת מוסדות חינוך פרטיים לרפואה יכולה להגדיל את מספר הסטודנטים לרפואה, ובכך להגדיל את מספר הרופאים המוסמכים. המדינה מתמודדת מזה זמן רב עם גירעון באנשי מקצוע רפואיים, מה שמוביל לזמני המתנה ארוכים. חולים רבים נאלצים להמתין שבועות ואף חודשים לתורים אצל רופאים מומחים. הגברת מספר בוגרי הרפואה עשויה לסייע לגשר על הפער ולשפר את הנגישות לשירותי בריאות. יותר בוגרים פירושו יותר רופאים זמינים לטפל בחולים, במיוחד באזורים מרוחקים. מאגר גדול יותר של רופאים עשוי להוביל לזמני המתנה קצרים יותר ולהשפעות בריאותיות טובות יותר. זמינות גבוהה יותר של רופאים יכולה לספר את איכות הטיפול הרפואי ולהפחית את העומס על בתי החולים. עם זאת, הגדלת מספר הבוגרים בלבד אינה מבטיחה רופאים מומחים רבים יותר בשל גורמים כמו התמחות והגירה. יש צורך בתוכניות הכשרה מתקדמות ובתמריצים כדי לשמור על הרופאים בארץ. הבטחת השתלבותם של הבוגרים במערכת הבריאות בישראל, במיוחד באזורים חלשים, היא קריטית לשיפור משמעותי. יש להבטיח כי הרופאים החדשים ימצאו עבודה במקומות בהם הם נחוצים ביותר, ויקבלו את התמיכה הנדרשת להצלחה. נקודת מחלוקת משמעותית היא עלות שכר הלימוד הגבוה בבית הספר החדש לרפואה. עלות זו מהווה נטל כלכלי כבד על הסטודנטים והוריהם, ומעלה שאלות רבות לגבי הצדק החברתי והנגישות להשכלה גבוהה. כמוסד פרטי, אוניברסיטת רייקמן תגבה שכר לימוד גבוה משמעותית מזה שגובות אוניברסיטאות ציבוריות. שכר הלימוד הגבוה נובע מהצורך לכסות עלויות תפעול גבוהות יותר, אך גם מאפשר לאוניברסיטה להציע מתקנים ושירותים מתקדמים יותר. עניין זה מעלה חששות לגבי נגישות ולגבי השאלה האם הדבר יחריף פערים קיימים. סטודנטים רבים חוששים כי לא יוכלו לעמוד בעלויות הגבוהות, וכתוצאה מכך יאלצו לוותר על חלומם ללמוד רפואה. שכר לימוד גבוה עלול להרתיע אנשים מוכשרים מרקע סוציו-אקונומי נמוך ולפגוע בגיוון. מוסדות רבים מנסים להתמודד עם בעיה זו באמצעות מלגות וסיוע כלכלי, אך לא תמיד זה מספיק.
מבקרים טוענים כי הדבר עלול להנציח מערכת, שבה גישה למקצועות יוקרתיים נקבעת על פי רקע סוציו-אקונומי. הם מדגישים את הצורך בשינוי מדיניות כדי להבטיח שוויון הזדמנויות לכל הסטודנטים. סטודנטים ישראלים רבים בוחרים ללמוד רפואה בחו"ל, שם שכר הלימוד נמוך יותר. מדינות כמו איטליה, הונגריה ורומניה מציעות תוכניות לימודים באנגלית במחירים נוחים יותר. האטרקטיביות היחסית של מסלולים אלה תהיה תלויה בנסיבות האישיות ובהתחשבות כלכלית. כל סטודנט צריך לשקול את היתרונות והחסרונות של כל אפשרות ולבחור את המסלול המתאים ביותר עבורו. הקמת בית ספר חדש לרפואה מציבה אתגרים ייחודיים, במיוחד בתחום ההכשרה הקלינית. החינוך הרפואי נשען על ניסיון מעשי בבתי חולים ובמרפאות. מבקרים טוענים כי התשתיות הקיימות כבר נמצאות במצב של עומס ומסרטות את הסטודנטים מהאוניברסיטאות הציבוריות. זרם הסטודנטים מאוניברסיטת רייקמן עלול להחריף את העומס הזה. התמודדות עם אתגר זה דורשת תכנון כפדני ותיאום עם משרד הבריאות ועם בתי החולים. השקעה במעבדות מאובזרות היטב, במרכזי סימולציה ובתשתיות חיוניות אחרות היא קריטית. המדינה חייבת להבטיח שאיכות החינוך הרפואי באוניברסיטת רייכמן תעמוד בסטנדרטים מחמירים. דבר זה כולל קביעת קריטריונים ברורים להסמכה ואישום מנגנוני הבטחת איכות חזקים. המדינה חייבת לנהל את הרחבת כושר הקליטה של החינוך הרפואי מבלי לפגוע באיכות. יצירת תמריצים לבוגרים להשתלב באזורים חלשים והצעת תוכניות סיוע כלכלי הן חיוניות. גישה יוזמת יכולה לרתום את היתרונות של השתתפות המגזר הפרטי תוך צמצום סיכונים. אוניברסיטת רייכמן הבטיחה שיתופי פעולה עם בתי החולים שיבא ורבין. שיתופי פעולה אלה יעניקו לסטודנטים גישה לחוויות קליניות מגוונות ולרופאים מובילים. הכשרה בסביבות עבודה אמיתיות היא בעלת ערך רב לעיצובם של רופאים עתידיים. שיתופי הפעולה מתרחבים גם ליוזמות מחקר משותפות ולפיתוח טכנולוגיות רפואיות חדשניות. שילוב זרם חדש של סטודנטים דורש תכנון ותיאום קפדניים. תקשורת ברורה ומחויבות משותפת להכשרה איכותית הן חיוניות להצלחה. הקמתו של בית הספר הפרטי הראשון לרפואה בישראל זכתה לתמיכה מדמויות בולטות. פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא ומייסד אוניברסיטת רייכמן, כינה זאת רגע היסטורי להשכלה הגבוהה בישראל. פרופסור יצחק קריס, מנכ"ל המרכז הרפואי שיבא, הדגיש את חשיבות שיתוף הפעולה. תמיכתה מדגישה את הפוטנציאל של יוזמה זו לתרום תרומה משמעותית למערכת הבריאות בישראל. בית הספר הפרטי לרפואה באוניברסיטת רייכמן עשוי לעצב מחדש את החינוך הרפואי ואת מערכת הבריאות בישראל. תחרות מוגברת עשויה לתמרץ אוניברסיטאות ציבוריות לחדש ולשפר את תוכניות הלימודים שלהן. תחרות זו עשויה להוביל לרמה כללית גבוהה יותר של חינוך רפואי. הגידול במספר בוגרי הרפואה עשוי ליצור שוק עבודה תחרותי יותר לרופאים. עם זאת, שכר לימוד גבוה עלול להחריף פערים קיימים ולהגביל את הגישה לסטודנטים מרקע מוחלש. מעקב קפדני והתערבות ממשלתית אפשרית עשויים להיות נחוצים כדי להבטיח גישה שוויונית. הקמתו של בית הספר הפרטי הראשון לרפואה בישראל מסמנת שינוי משמעותי מהמסורת. ליוזמה זו יש פוטנציאל לטפל במחסור ברופאים ולקדם חדשנות בחינוך הרפואי. מימוש הפוטנציאל דורש תכנון קפדני, הערכה מתמשכת ושיתוף פעולה בין הגורמים המעורבים. התייחסות לחששות לגבי נגישות וצמצום עומסים פוטנציאליים על התשתיות הן קריטיות. השנים הבאות יקבעו את הצלחתה והשפעתה ארוכת הטווח של יוזמה פורצת דרך זו.